אני טל נאמן, מפקד סוללת דורס. היי, אני יובל פלנדלר מבאר שבע, לוחם בכיפת ברזל בסוללת דורס. הגעתי לפני 8 חודשים ואני הגעתי לסוללה לפני 4 חודשים. אני ריי, אני מעלה אדומים, טכנאית שיגור בכיפת ברזל, סוללת דורס. לפני כ3 שבועות הגענו למרחב הדרומי על מנת להגן על תושבי הדרום. לוחם בכיפת ברזל בעיקרון אחראי על כל המשגר, על כל אזור המנהלה, לחיות בשטח בעיקרון. התפקיד שלי זה לא טכנאית שיגור. כשיש תקלות במשגר, אני באה, אני מתקנת אותן, בעיות תקשורת, בעיות קאבלים, כל מיני תקלות של המשגר, אני מתקנת אותן. אני חושב שהתוצאות של מערכת כיפת ברזל ושל הלוחמים בשבועיים האחרונים מראים בדיוק על העבודה המצוינת שאנחנו עושים, על האימונים הטובים, וזה הוכחה שמתאמנים מצליחים בסוף. אני תושב דרום, ותמיד רציתי להגן על הבית ועל המשפחה, וככה יש לי הזדמנות. ההורים דואגים, גם הם נמצאים באותו מצב כרגע, אבל משתדלים כמה שיותר לתת מעצמך ולגרום להם להיות בסדר. אנחנו מבינים כמה העבודה שלנו פה היא מצילת חיים, מרגישים גם את האהבה שאנחנו מקבלים מהתושבים. רוצים להגיד לתושבי הדרום שאנחנו נעשה הכל כדי שיוכלו לישון רגועים ולקיים שגרת חיים תקינה. הם חשובים לנו מאוד ונעשה הכל כדי שאף אחד מהם לא ייפגע.